این همه خاطر چگیو به شلوم انا مویا گلک چگیو رفتادیم شادی همه خام با انا مارو چگیو خدا با باشم من تونی فکر با این הרב מרזייב, תגיד משהו לכל החתם שהגיעו בקבוצה שרואים, לאן אנחנו הולכים? אנחנו עכשיו הולכים בעיר אוזבקיסטן, בעיר חתרצ'י, זה טיול שורשים, לא טיול, הולכים לבקר אותם, שבזכות כל הצדיקים שלנו שהיו בעיר חתרצ'י, מאיר, מרזו, מאיר מרזו זה הסבא שלנו, וכל הרב שמסיו, ומשפחות שמסי, וכל הרבנים הגדולים, מאיר חזקי, ואליהו מרזו, חיים מרזו, כל הרבנים הכי הגדולים שהיו לנו בעיר חתרצ'י, בזכותם אנחנו כאן, אדמו"ר ניסן היה, שבזכותם אנחנו הגענו לעיר. מה היום, כמה רבנים אתם באים? היום באים כמעט מעל 100 רבנים אולי, יבואו רבנים, בעזרת השם יבואו לעיר חתרצ'י לעשות תפילות, שכל החיילים שלנו יחזרו בריאים ושלמים, כל החטופים יחזרו בריאים ושלמים, ותודה רבה לכל הקונגרס לשמעון פולטוב שלנו, שהוא ממש עושה כאן רבות כאן של כל עם ישראל, שבאמת תודה רבה לכל הצוות. הרב ניסנו מוקת יום הרב ניסנו גם כן נמצא צ'יקי ניית דורים המה כמו בניית רסים זכות אמון בו המה קולונו המה כמו ביור שווה זכות שון יור שווה یکی پول داده باشه برازای نکش همه آدمایی که یاردم دادن به سرخاک به خدا و اینو یکشان 1000 شوه 1000 میلیون شوه میلیون بشمور شره خواب دیره بزر گردوزره از چشم اینا رو دور کنه اینا رحمت به شما بر انا بارو تגיד משהו לכל החתם שהגיע. קודם כל אני מברך אותך שבעזרת השם תזכה לבנות בית נאמן בישראל בקרוב ממש. אתה עושה המון בשביל הקהילה הבוכרית, לא רק החתרצ'י. שתהיה בעזרת השם בריא ושלם, ושכל קהילה הבוכרית בעזרת השם יהיו בריאים ושלמים, ושהקדוש ברוך הוא יגמור עם המלחמה הזאת, ושכל החיילינו יחזרו בשלום הביתה, וכל החטופים שיצאו לאור גדול בעזרת השם. אמן, משה. הרב שמסי, ברוך הבא. כל החתר